נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. בפרק של היום אני אלמד אתכם איך לכעוס, להתעצבן. בוא נתחיל. דבר ראשון, הכי בנאלי שיש, זה לעשות פרצוף כועס, לכווץ את הגבות והעיניים, ופשוט להיראות כועס. ושתיים, זה תחשבו על משהו שממש מעצבן אתכם ומכעיס אתכם, אם זה בעולם, בחיים, איזשהו אירוע שקרה לכם. משהו שגם יכול להיות משהו שקרה לחבר שלכם, או למישהו שאתם מכירים, או מישהו שחשוב לכם, ותנסו ממש להיכנס לזה ולהתחבר למצב. שלוש, זה לאכול משהו חריף לפני, וברגע שאתם צריכים להופיע ולעשות את הקטע של הכעס, אז להיזכר בטעם החריף שזה גרם לכם. ואם אתם אוהבים חריף, אז יכול להיות שההצעה הזאת לא תעזור לכם. ארבע, זה ליצוק לפני כן, ולהוציא את כל מה שיש לכם. ואז זה בעצם יכניס אתכם למצב של הכעס, וכשתצטרכו להופיע, אז הצעקה כבר תהיה בפנים, בתוככם, ואז תוכלו להוציא את חמש, לחשוב על מישהו שאתם לא מחביבים במיוחד, אולי אפילו שונאים. סינה זה לא מילה יפה, אבל לא משנה. ותדמיינו כאילו שהוא לידכם, נמצא במקום, יכול להיות שהוא באמת יהיה במקום, ואתם מתים שהוא יעוף משם. שש, זה לשמוע לפני כן מוזיקה שאתם לא אוהבים. אני יודעת שכשאני שומעת מוזיקה שאני לא אוהבת, אז אני ממש מתעצבנת. או שתשמעו מוזיקה שהיא מרעישה וכועסת, עם מילים קשות וכועסות. כל המוזיקה הכועסת בדרך כלל זה רוק, מטל, פאנק, ראפ, למרות שאני ממש אוהבת ראפ. והעצה האחרונה שלי אליכם זה לדמיין כאילו מישהו מציק לכם כל שנייה, וזה פשוט מטריף לכם. אני מקווה שעזרתי לכם. אם אהבתם את הסרטון והוא היה עוזר, אתם יכולים להירשם לערוץ שלי ולרשום לי בתגובות למטה מה שבא לכם. ביי!